חשמל שצורך מזגן ממוצע היא מעל או מתחת 10 שקלים לשעה. 5. רגע, רגע, 3. רגע, עוד פעם. מעל או מתחת. עלות החשמל שצורך מזגן ממוצע. מעל או מתחת 10 שקלים לשעה. לשעה? נראה לי מתחת. ככה. טעיתי? ככה. חזרה למטה. שני שקלים. שני שקלים עולה מזגן לשעה. עד למטה, עד למטה. אז עכשיו יש לי תראו, מצב יפה.